שלום לכל המאמינים. האירועים שחווינו אנחנו בני ישראל בארצנו בחודשים האחרונים, האירועים הנקראים של 7 באוקטובר, הפגישו אותנו עם התקפה קשה מאוד וגם לא ראויה. התקפה זו נעשתה בשם האסלאם. הדבר הזה מחייב אותנו לחשיבה מחודשת על מערכת היחסים בין שתי הדתות שלנו. הרי אי אפשר שהדברים יישארו כפי שהיו. והגיע הזמן אולי שחכמי האסלאם קצת ישמעו מתוך היהדות, מהי העמדה של היהדות ביחס לאסלאם. מתוך ההקשבה הזאת ייתכן גם שדברים ישתנו לטובה, ויהיה שיתוף פעולה בין בני ישראל לבין בני ישמעאל. שתי הדתות שלנו מאמינות שהשם אחד, ייחוד האל. שתי הדתות מקבלות שלאלוהים אין גוף ולא דמות הגוף, ויש שלילה של האלילות. אמנם האופן שבו היהודים תופסים את ייחוד הבורא לבין האופן שבו הייחוד הזה נתפס באסלאם, הוא אופן שונה. אבל למרות השוני, ישנה אפשרות ליהודי, למשל, להתפלל במסגד, בעוד שבמקום שבו עובדים לאלילים, הדבר הזה אסור על היהודים. כך שיש קרבה, אפילו הלכתית מסוימת, בין שתי הדתות האלה. כמו כן גם, היהדות מדברת על 7 מצוות אוניברסליות, 7 מצוות שניתנו לבני נוח על ידי האל, בני נוח, האנושות כולה. וגם האסלאם באופן עקרוני מקבל את 7 המצוות האלה, למרות שלצערנו הרב לא תמיד החיובים המוסריים הנובעים מ7 המצוות האלה מומשו כלפי מי שאינם מוסלמים. והדבר הזה מצער אותנו, ולא רק באופן נקודתי, כי אם בגלל שזה נוגע לאופן הפצת האמונה. בעוד שהאסלאם שואף להשלטת האסלאם על כל כדור הארץ, על כל בני האדם, היהדות עושה הבחנה בין המצוות המחייבות את בני ישראל, ועם ישראל בתור העם שבחר בו האל מקרין על כל האנושות, לבין התכנים שנדרשים משאר בני האדם. אין אנחנו דורשים מן העולם להפוך ליהודים. אבל ישנן הדרכות, ישנם מסרים, ישנם ערכים שמופצים על ידי עם ישראל עבור העולם כולו. הדבר הזה נובע גם מתפיסה מסוימת בדבר מערכת היחסים, נגיד בדבר הייעוד המיוחד של בני ישראל ושל בני ישמעאל. לפי הנאמר בתורה בספר בראשית, בפרק י' ז', נאמר במפורש שישמעאל מקבל ברכה גדולה, ברכת הריבוי, ברכת ההתפשטות של האמונה בעולם, והוא יכול לעשות את זה גם בלי אלימות, כשהברכה שלו, של אמונת האמונה ועבודת האל, נוגעת לאדם הפרטי, ליחיד, למיליונים, למיליארדים של יחידים. לעומת זה, הברכה שניתנת ליצחק, אבי האומה הישראלית, היא להקים קדושה לאומית, קדושת הכלל. קדושת הכלל שמהווה אחר כך מודל לחיקוי עבור האנושות כולה. כך שיש לנו כאן עבודה משותפת של קדושת הפרט אצל בני ישמעאל, קדושת הכלל אצל בני ישראל. אם הדבר הזה יובן, אז כמובן יכול גם להיווצר שיתוף פעולה. אבל הדבר הזה דורש מספר הבנות. האחת, בניגוד למה שמקובל לרוב שתורת משה חלילה בטלה, אנחנו בני ישראל יודעים שתורת משה היא נצחית, היא לא בטלה כלל וכלל. האמת היא שבקוראן לא נאמר במפורש שום דבר על ביטול תורת משה. להפך, ישנם פסוקים רבים שמהם אפשר להבין
שתורת משה עדיין תקפה עבור היהודים, ושהאסלאם רואה את עצמו כשליח אל אומות אחרות. כמו כן גם, יש טענה של התחריף, שבני ישראל זייפו משהו מכתבי הקודש. הדבר הזה מקשה על הדיאלוג בינינו, כיוון שאין אמון במסורת שלנו. ואחת הנקודות האקטואליות ביותר, המצווה האלוהית על בני ישראל לקחת לרשת את ארצם. והדבר הזה מופיע מספר פעמים גם כן בקוראן, והגיע הזמן שבני ישמעאל יבינו שמדינת ישראל היא מימוש ההבטחה האלוהית, ושלכן אין להילחם במדינת ישראל, אלא להפך, להכיר במדינת ישראל את הביטוי של מימוש דברי הנביאים שהבטיחו את הארץ הזאת לבני ישראל. בקוראן מופיעים שני ביטויים, בני ישראל ויהודים. הביטוי יהודים הרבה פעמים הוא נושא של בוז, אבל בני ישראל תמיד מופיעים בתור אומה אצילה שיש להתייחס אליה בכבוד. אז אנחנו יודעים, בני ישראל חזרו אל הארץ שלהם, ולכן צריך לקבל זאת. כמו כן גם, ייתכן שלאסלאם תהיה ברכה גדולה מלימוד אצל חכמי ישראל של המנגנון הנקרא אצלנו תורה שבעל פה, שמאפשר להתאים את הפסוקים של כתבי הקודש לדרישות של העולם המודרני ושל המוסר המתפתח בעולם. בעוד שכעת באסלאם הרעיון של האיג'תיהד, של פרשנות מחודשת של הפסוקים, פסק, אצל בני ישראל החוכמה ההלכתית יודעת כיצד להתאים את היסודות הקדומים של הדת אל הדרישות של המוסר המתקדם בעולם, ובלי להרגיש ניתוק מן השורשים. כך שהמפגש בין חכמי ישראל לבין חכמי האסלאם שיקבלו את העמדות שהבאנו כאן בשם היהדות, יכול להיות גם לברכה לבני ישמעאל, ויתקיים מה שאמר מלאך האלוהים אל הגר אמו של ישמעאל, שובי אל גבירתך. ההכרה במקור היהודי של האסלאם עשוי להביא ברכה גדולה לעולם המוסלמי.